שלום, זאת טל קרויטורו מקליניקות מומחים בשיטת EMDR. יש הרבה מאוד סרטונים וחומרים שמסבירים מדוע כדאי לבחור טיפול EMDR מלכתחילה מבחינת רמת היעילות ורמת קצב השיפור שאותו רואים, אבל בסרטון הזה אני אתמקד באיך לבחור נכון לטפל EMDR, כי אם רוצים באמת לראות את השיפור שאנחנו מדברים עליו ואת השיפור שהמחקרים מדברים עליו, צריך לבחור נכון את המטפל, אחרת יש סכנה לאכזבה. ואני רוצה להציע 5 קריטריונים איך לוודא שבוחרים נכון את מטפל ה-EMDR. הסוגיה הראשונה עוסקת בהכשרה, ואני מציעה בשני קריטריונים. הראשון, שמטפל SEM שלב 2 ומעלה ב-EMDR. בגדול יש 3 רמות. שלב 1, שבו לומדים איך לטפל בבעיות ממוקדות, כמו פוסט-טראומה מאוד מאוד ממוקדת. שלב 2, שבו לומדים איך לטפל בבעיות נוספות מעבר לפוסט-טראומה, וגם לומדים איך לבנות תוכנית טיפול. ורמת מוסמך, לצערי בישראל יש עדיין מעט מאוד מטפלים מוסמכים ביחס לגודל האוכלוסייה, אז אם כבר בוחרים מטפל שאיננו מוסמך, לוודא שסיים לפחות את שלב 2. הסוגיה השנייה בהכשרה זה לוודא שהמטפל הולך להדרכות סבירות. אני ממליצה לוודא שהמטפל הולך לפחות ל-10 הדרכות בשנה. מטפל שלא הולך להדרכות סדירות, זה בדרך כלל אומר או שהוא בקושי עושה EMDR, שזה משהו שפחות מומלץ בהקשר שלו אנחנו מדברים, או שהוא עושה EMDR בלי הדרכה ובלי פיקוח ובלי להיות עם אצבע לדופק בכל ההתעדכנויות המחקריות והקליניות, וזה משהו שאני פחות ממליצה. לוודא לפחות 10 הדרכות בשנה. הסוגיה השנייה היא מומחיות, ואני אציע את 3 קריטריונים שלי למה אני מגדירה כמומחיות. אחד זה הידע והיכולת לטפל ב-EMDR כפסיכותרפיה ולא רק כלי. מי שמטפל ב-EMDR רק ככלי, לדעתי לא מנצל אפילו 10% ממה שאפשר להוציא משיטת הטיפול הזאת. ואם נוסיף את הסוגיה השנייה, EMDR כפסיכותרפיה שעומדת בפני עצמה. הרבה פעמים זו הסיבה להבדלים שאני רואה בין טיפולים שנמשכים מספר שבועות ולכל היותר חודשים ספורים, לבין טיפולים שנמשכים שנים, אפילו שמשלבים בהם EMDR. ואת המקרה השני הארוך יותר, אני רואה שהמטפל לא יודע איך לטפל ב-EMDR כפסיכותרפיה, אלא רק ככלי שהוא מיישם אותו פעם כשהוא נתקע, ואז הטיפולים מתמשכים הרבה יותר ממה שאפשר להשיג ברגע שהמטפל יודע איך לטפל ב-EMDR כפסיכותרפיה שעומדת בפני עצמה. עוד סוגיה שאני מציעה לברר זה כמה טיפולי EMDR המטפל עושה בחודש, ואני ממליצה לבדוק שהמטפל עושה מספר דו ספרתי של טיפולי EMDR בחודש. נתקלתי במטפלים שעשו מספר דו ספרתי בשנה, לדעתי זה סימן פחות טוב, זה מראה על פחות שחייה בחומר ובפרקטיקה. לוודא שפשוט המטפל עושה את זה לעתים קרובות ובאופן שיטתי, זה סימן טוב מאוד בנוגע לרמת הידע והניסיון שלו בשיטה. אז בקצרה, אני חוזרת 5 קריטריונים איך לבחור מטפל EMDR, שלב 2 ומעלה, הדרכות סדירות לפחות 10 בשנה, EMDR כפסיכותרפיה ולא רק לי, עם יכולת וידע איך לעשות את EMDR כפסיכותרפיה שעומדת בפני עצמה, ומספר דו ספרתי של טיפולי EMDR בחודש, כדי לוודא שהמטפל יודע לעשות את זה ועושה את זה לעתים קרובות. בהצלחה בטיפול!